זה אבן על אבן, שום דבר לא בא בחינם. לכבוד כל הילדים שנולדו כאן בשנה האחרונה, ולכבוד ההורים שלא ישנים בלילה, אבל ערים תמיד באהבה. למען כל נשמה חדשה שנכנסת למעגל החיים באלוני הבשן, דווקא בתקופה הזו, בימי המלחמה. לכבודם של כל אלו שבוחרים להוסיף חיים בכל רגע מחדש. שיר כזה שחיים בשבילו, רגע שלו, שיר כזה שרצים לקראתו, ואל תפחד מהעצב, תמיד הוא ילך. על גבורת החיילים וכוחות הביטחון בסדיר, בקבע ובמילואים. על האומץ, היכולת לקום וברגע אחד להתגייס למען העם והארץ. על המשפחות שמשלמות את המחיר באהבה, מתוך אמונה בצדקת הדרך. על הגבורה, על הפחד, על הדאגה, על הלילות, על הימים, על כל אותם הרגעים ועוד. ובעיקר, על העם והארץ והמדינה האהובה שלנו. וגם לטעות זה בסדר. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם. על כל בית שנבנה, על קירות שקיבלו חיים, על כל משפחה שבחרה לגדול דווקא כאן, ועל עוד ועוד בתים שהוקמו בימי המלחמה. וקיימנו והגיענו לזמן הזה. ויהי אדוני יעשה בי איש מצליח ויהי דוד לכל אחר מסכים אדוני עמו והנה הוא נמנה אלינו מעלינו מעשה אבינו כלמה עלינו. אהלן, משפחת אלוני הבשן, רצינו להגיד תודה רבה רבה. תודה, מודים לכם מאוד. היה טעים, לא נשאר מה לצלם. אין עליכם בעולם. תהיו בריאים ושיהיה שבוע. נותנים לנו את הכוח. אלוני הבשן, כאן מחלקה 2, פלוגה וויסקי. תודה רבה על הערכות, פינקתם לנו את השבת. חלות, סלטים, מוגות, יין, הבדלה. הפכתם לנו את השבת. אנחנו פה גם שבת הבאה, מוצב הסניה, תודה רבה. תודה רבה לאלוני הבשן על האוכל לשבת ועל התרומה. השם ברך אתכם. עזרתם לנו מאוד, אין עליכם. ומאוד מעריכים את זה. העשייה הקהילתית למען חיילי צה"ל ולמען השבת שלהם היא הרבה יותר ממטלה. זאת שליחות מהלב. לראות את החיוך על פניהם ולדעת שתרמנו לתחושת הבית שלהם בפינה קטנה של נחת, בתוך העומס התעסוקתי והריחוק מהבית, זאת זכות גדולה. אשרינו. על המדינה הזאת, המדינה שלנו, שהוקמה בכאב ונושא תקווה. על עם שיודע לקום משבר, לבחור בחיים ולצעוד קדימה. ועל אהבת הארץ שנוכחת פה בכל שדה, בית ודגל. שתלתם ניגונים בי אמי ואבי, גרעינים גרעינים נשאם לבבי, עתה הם עולים וצומחים, שורשיהם באורכי שלובים. ניגונך אבי ושירייך אמי, ודופקי נאורים ושווים. והפעם אנו האב והאם שזכינו לשתול ניגונים אצל ילדינו, וברוך השם אנו זוכים לראותם עולים וצומחים, ונכדינו מתרוצצים על השבילים והדשאים, ויישוב אותו הקמנו בשתי ידינו. זכות גדולה ומרחיבת לב לראות את דור ההמשך שלנו.